אהלן, שלום לכולם, כאן יעל. כרגע אנחנו נמצאים בווידאו על יוטיוב, ואחרי שלמדנו איך מעלים סרטים, בוא נראה איך אנחנו עורכים את הכיתוב על הסרט. אני נמצאת כרגע ב-My Videos. אני רואה כאן את רשימת כל הווידאוים שלי. נניח אני נכנסת לווידאו הזה, איך מפסיקים לקבל מיילים מפייסבוק. ואני יכולה ללחוץ פה על Edit Video. כאן אני יכולה לשנות את הכותרת. אני יכולה כאן לרשום את כל התיאור של הטקסט שלי, בעצם על מה הווידאו מדבר, ולהוסיף טאגים. מה זה הטאגים האלה? הטאגים האלה בעצם עוזרים לגוגל למצוא אותנו יותר מהר, ובעצם הם אלה שמראים על מה הווידאו שלי מדבר. כאן אני רושמת תיאור על מה הווידאו שלי מדבר. חשוב שיהיה קשר בין מה שאני רושמת לבין הווידאו. זאת אומרת, אם אני רושמת, אם אני שמה פה וידאו על פייסבוק ורשתות חברתיות, אני לא ארשם פה על תינוקות, כי זה לא קשור אחד לשני. ולכן זה מאוד חשוב להגדיר את זה נכון. לוחצת על Save Changes, ובמיי וידאו אני אראה עכשיו את השינויים שערכתי כאן.